שש פעמים בשבוע יש לנו אימון ים, אם זה בקבוצה ואם זה אישי, וכל יום עושים איזשהו ספורט משלים, או אופניים, או ריצה, או גם כל מה שקשור לתנועה וחדר כושר. וכן, 470 זו צירה שדורשת תשומת לב מלאה. כל הזמן חבלים משתפשפים ונקראים, והמערכות, יש איזשהו בלאי, זו צירה מאוד די עדינה. כל פינה בסירה, אתה צריך לדעת אותה ב-100%, אתה צריך להכיר את כל המערכות שלך. אתה צריך לדעת בדיוק איך אתה מכוון את הציוד, כדי שאין דבר כזה שמישהו אחר יכול לעשות לך את זה. אתה צריך להתאים את הציוד אליך, למה שאתה מרגיש בים. בעצם זה האלף בית של השייט. זאת הייתה החלטה שהיא הייתה קשה, אבל מהרגע שבעצם ויתרתי על האולימפיאדה הזאת, ידעתי שבכל הכוח אני הולכת על האולימפיאדה הבאה, וזה להפך, אני מרגישה גם שבאיזשהו מקום אני אהיה יותר רעבה לאולימפיאדה הבאה, וגם הרבה יותר מוכנה מן הסתם. בעצם עכשיו אנחנו מתאמנים עם הנבחרת של הגברים. אז כשאנחנו איתם, אנחנו בעצם מסכמים לעצמנו את האימון. וכשאנחנו באימון אישי, אנחנו מדברים לפני האימון מה אנחנו רוצים לעשות, מה הנקודות שאנחנו רוצים לגעת בהן. מדברים, רואים מה צריך לשנות, מה משפרים. אני חושבת שדווקא השלב ההתחלתי שאין מאמן, זה מחזק. כי אם היה לנו מאמן שכל הזמן היה אומר לנו מה לעשות, ואיך לעשות, ואיך לכוון את המפרשים, אז כאילו לא היינו מוצאים את הקול הפנימי שלנו. אני חושבת שהדברים הכי חשובים, כאילו בתור צוות, כן להתמקד בהם, זה הרבה הרבה עניין של תקשורת. כי היתרון של סירה שהיא זוגית, זה שיש ארבע עיניים בסירה, ולא שתיים. לכל אחד בעצם יש את ה... כל אחד נותן את האינפוטים שלו, וככה אנחנו מצליחים באמת להגיע לרמת ביצוע יותר גבוהה ביחד. וברגע שפגשתי את נועה, העניינים די התחברו מהר. מסביבכם אבל לא הייתה איזושהי התלהבות גדולה. אני חושבת שאולי רצו כן לשמר אותי איכשהו לקמפיין הזה, ואולי חשבו שטל טיפה צעיר עדיין. באמת, אני ממש לא ראיתי חסרונות. אנחנו לא הלכנו לשם בעיניים עצומות. אנחנו לגמרי ידענו שיכולות להיות בעיות ואיזשהם כאילו תקלות בדרך, אבל אני ממש שמחה, ממש. שהיום כולם מבינים כבר. כן, בדיוק. ואנחנו מקבלים את כל התמיכה שאנחנו צריכים, גם מהמועדון, יש לנו תמיכה מאוד חזקה. גם האיגוד אנחנו מקבלים תמיכה מאוד חזקה. אנחנו שמחים מאוד על המקום שאנחנו נמצאים בו, ואנחנו בטוחים שנמקסים את היכולת שלנו עם מה שנותנים לנו, ואנחנו בטוחים שנגיע לתוצאות מעולות.